עניין אחר, יוסף שרף, בן 4, נפצע מפגיעת רקטה בבית הוריו בקריית מלאכי בתחילת מבצע עמוד ענן. 2 מאצבעות כף ידו נקטעו. יוסף מחלים מן הפציעה, אביו שמואל, שאיבד באירוע הקשה הזה את רעייתו מירה, מחלים מן הפציעה שספג בעצמו. שלום עודד. מה שלומך, שמואל? ברוך השם, יחי המלך המשיח, מחכים להתגלות. אז אנחנו כבר נתערב ביחד עם כל מי שנעלם מעינינו ונחגוג את הגאולה בעזרת השם. מה מצבך מבחינה רפואית בראש ובראשונה? מבחינה רפואית, ברוך השם, אני כבר לא במצב שאני צריך בית רפואה. ברוך השם, השתחררתי לפני יום וחצי, אפשר להגיד. כרגע אני בבית, מחלים מכל השאר, עדיין כואב, הידיים, הראש, מתמודד עם הילדים, אבל ברוך השם אני מרגיש שכל יום המצב נהיה יותר טוב ויותר טוב. ואיך יוסף, בנך בן 4, איך הוא מתמודד עם העובדה למשל שהוא איבד 2 אצבעות בכף ידו? יוסף יצחק בן ברוך השם שלחנו אותו כבר ביום ראשון לחיידר. גם כן אתמול שלחנו אותו לחיידר, הוא הלך בשמחה גדולה. יש לו מורה משהו להפליא. הגיע אליו לבית הרפואה כמה וכמה פעמים. להמשיך איתו שלא יקטע לימודים, שלא ישכח, בקיצור שידע להמשיך את כל העניין, וברוך השם הוא הולך בשמחה גדולה, הוא קם בבוקר, הוא רוצה ללכת לחיידר, הוא חוזר, הוא מספר מה שהיה בחיידר, חברים קיבלו אותו, הוא קיבל אותו, הוא קיבל את הממדקים שהוא היה צריך, הוא ברוך השם מתמודד יפה מאוד, חוץ מהטראומה. אני רואה שגם גאולה שותפה פעילה בשיחה שלנו. היא מאוד אקטיבית. יוסף מודע למה שקרה? לא? לכם? כן, הוא מודע. הוא סיפר לי שכאילו ישר אחרי הניתוח הוא אמר לי שהיה לו 2 אצבעות שהן היו שחורות מאוד וזה לא היה יפה, אז היו צריכים להוריד את זה והורידו לו אותם, והוא אומר שמגרד לו כל הזמן. הוא יודע שחסר לו 2 אצבעות, שחסר לנו 2 אצבעות. איך הילדים מתמודדים עם העובדה שאמא איננה? הם מדברים ביניהם שאמא לא נמצאת, אמא הלכה לשמיים, הקטנה אומרת שאמא הלכה לשמיים להביא את המשיח, הוא אומר לא נכון, אמא נמצאת בקבר, אבל שניהם יודעים שכשהמשיח מגיע יש תחיית המתים, והאמא מגיעה מצטרפת חזרה למשפחה. עד כמה ההבנה וההשגה שלהם בעניין הזה, מה הפירוש תחיית המתים, מה הפירוש שאמא נמצאת בקבר, או מה הפירוש שאמא עכשיו נעלמת, אני לא יודע עד כמה, אבל הם מדברים על זה ויודעים שמחר הם לא הולכים לראות את אמא, כאילו עד כמה שהם יכולים להבין. ואנחנו מצד המשפחה, אנחנו מעודדים כל הזמן ונותנים להם את הרגשה שהם לא לבד, כאילו אנחנו מנסים להשלים, עד כמה שאפשר להשלים את החסר, לעשות את אני בעצמי עושה דברים שאף פעם לא עשיתי, אני עכשיו גם כן האבא וגם כן האמא עושה דברים שצריך לעשות. מקום שמואל, איך תתמודד לבד בגידול 3 הילדים הללו? הדבר שאני לא לבד. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כל אחד ואחד איפה שהוא צריך. והקדוש ברוך הוא, שלפני שהוא נותן משהו לבן אדם, הוא נותן איזה מכה לבן אדם, הוא נותן איזה משהו, אפילו לפעמים שהוא נותן כסף, זה גם כן מכה. הקדוש ברוך הוא נותן, הוא מעמיד בניסיון בן אדם, לפני זה הוא נותן לו את הכוחות לעמוד בהם. ואני מאמין שאם הקדוש ברוך הוא נתן לי את הדבר הזה כרגע, אז הוא גם כן נתן את הכוחות לעמוד בהם. איך ומה? ברגע זה ממש אני לא יודע להסביר לך, ואני מאמין באמונה שלמה שיש לי את הכוחות האלו ואני אעשה את זה, ואני עושה את זה בשמחה גדולה. שמואל שרף, אני רוצה לאחל לך וליוסף החלמה מהירה, ולקוות שתהיו חזקים. בעזרת השם, אנחנו נהיה חזקים. יחי המלך.